עכשיו תיתן את הכל. זה היה כלב. פה היו האסירים הקלים, פה היו האסירים הכבדים. בדיוק, אף אחד לא יודע איפה פידל גר, זה סוד הכי שמור במדינה, איפה פידל חי. אף אחד לא יודע איפה הדירה שלו, אף אחד לא יודע איפה הוא חי, אף אחד לא יודע שום דבר. זה כנראה, והם חושבים ששם נמצא הבונקר, אבל הם לא ממוקדים בנושא הזה. אתה אומר שבת, למה אתה מתכוון? היום בערב, שישי. רבי, זכית לכבוד גדול להיות בכנסת יהודית. Thank you.
לחיים, שלא תתרגל. איך קוראים לרוב? רגע, אסנת, את לא מסכימה.